ערב טוב. את הפרויקט שלי אני מתחיל מהסוף להתחלה. אנחנו רואים רובוט שנע בעצם ורגיש למנורות האור, הוא עובר ממנורה למנורה, מוטבעת בו התנהגות, אשר גורמת לו בעצם לסרוק ולטור בשטח במעבר בין המנורות בין המנורות אחת לשנייה. רובוט נוסף נכנס כאשר מוטבעת בו בדיוק אותה התנהגות. ההבדל הוא שהרובוט השני שנכנס משדר בעצם צפצוף לרובוט הראשון ויוצר איתו תקשורת. המשפט הזה ליווה אותי בעצם לאורך כל הפרויקט, ותכף נראה איך הוא מתגלגל ואיך זה בא לידי ביטוי. נחילים. בטבע קיימים הרבה מאוד נחילים, כאשר הנחילים מורכבים מפרטים זהים, והעוצמה שלהם הוא בעצם באוסף של הפרטים, וסך הכל הכוח של הנחיל יותר גדול מסך הפרטים בו. בתפיסתנו היום בעולם הטכנולוגי יש המון ניסיונות לייצר רובוטים בדמויות של בני אדם, ונשאלת השאלה למה כדי לפתור בעיות צריך עוצמה טכנולוגית והרבה מאוד כסף, כשבדרך יש עוד המון פתרונות, ולראייתי רובוטים בכלל צריכים להיראות כמו חיות ולחיות לצידנו ולא לאיים על מעמדנו ומקומנו בעולם. וזה בעצם הנחיל שלי. הנחיל שלי בנוי מאוסף של פרטים שכולם מוטבעת את אותה התנהגות, הם חוצים את המסך מצד אחד לשני, ובעצם כל פעם שהם יוצרים חצייה כזאת נוצר פאטרן שונה בגלל התנהגות שלהם שנוצרת תוך כדי התנועה. את המודל נלקח מפטריה בשם סליימות, כאשר התחלתי את הפרויקט חיפשתי אובייקטים שבעצם אין להם מוח ואין להם תהליך של למידה. קיימת פה פטריה שבעצם מייצרת התנהגות שהיא התנהגות מולדת, וכאן בעצם יש ניתוח ויזואלי של התנהגות הפטריה ממנה נבנה המודל. הנקודות הכחולות הן נקודות של גלוקוזה שמשמשות מזון לפטריה. הפטריה בצד שמאל מתחילה כנקודה, היא מתחילה להתפרס על השטח ומחפשת אחר נקודות הגלוקוז. ברגע שהיא מגיעה לנקודות הגלוקוז, היא מייצרת מסלולים ואוספת את כל הנימים רק לערוצים העיקריים ובעצם מצטמצמת ועוברת לערוצים האפקטיביים. את המודל הזה של הפטריה שעשיתי עליו ניתוח ויזואלי, הלכתי ובניתי כמודל לוגי, וזה היה המודל ששימש אותי בעצם בהתנהגויות של הרובוטים. בפעם הראשונה שפגשתי את העולם האמיתי, זה היה האב טיפוס הזה. האב טיפוס בעצם בנוי עם שני סנסורים, כאשר כל סנסור רגיש בעצם לאור ומחובר בהצלבה למנוע, וגורם בעצם ברגע שהרובוט מזהה את נקודת האור, לפי העוצמה גורם לו להתקרב בעצם לנקודת האור. את המודלים האלה בחנתי על מספר מרחבי פעולה, בניתי מרחב פעולה גנרי והייתי מדליק ומחבא את האורות לסירוגים בכל מיני סיטואציות על מנת לתעד את ההתנהגות של הרובוטים בתוך מרחב הפעולה. בפעם הראשונה שבעצם התחלתי לראות התנהגות, זה היה אחרי סדר גודל של 3 חודשים של מחקר, שבניתי סימולציה ממוחשבת שגרמה לרובוט בודד לנוע מצד אחד של המסך לצד השני, כאשר הנקודות האדומות שימשו לו כטריגרים כמו נקודות האור, והוא חוצה את המסך מצד לצד. כל פעם שהוא עשה מעבר, הוא בעצם התנהג אחרת. לא עמדתי בפיתוי, ובעצם הכנסתי לו בשלב מסוים עוד רובוט כדי לראות מה קורה כשיש שני רובוטים זהים, והתחלתי לקבל התנהגות שנוצרת מערכת יחסים גם בין הרובוטים, למרות שהיא מעולם לא תוכנתה. הפרויקט, המחקר התיאורטי, התמקד בשתי קצוות. קצה אחד להבין מה זה מכונה חכמה שהיה מבוסס על התיאוריה של אלן טורינג, דרך מאמרים של לקס פרידמן ופודקאסטים על התיאוריה של אלן טורינג בצד של המכונה החכמה, ובצד השני ניסוי בפסיכולוגיה שנעשה בעצם על ידי ולנטינו בריינדנברג שהגדיר מה זה מכונה פשוטה ומה הבסיס, האלמנט הכי בסיסי בעצם שמגדיר מכונה כמכונה פשוטה. למה זה טוב? אנחנו יכולים לראות בעצם כל מיני תרחישים, החל מרעידות אדמה, מקומות שאנחנו לא מסוגלים להגיע מתחת לקרקע ואנחנו צריכים משהו שיסרוק את הקרקע, שזהה אנשים וכן הלאה, דרך עולמות דיגיטליים שאנחנו מנסים לייצר
מכונות אוטונומיות עם המון המון טכנולוגיה מאחוריהם, ועד לקרקע של המאדים, ולבוא ולראות חזון שבעצם במקום לשלוח רובוט אחד גדול ומתוחכם, לבוא ולפרוס בעצם על אותו, על אותו מרחב המון המון רובוטים קטנים וטיפשים שיכולים לבצע את העבודה אולי יותר טוב מאשר אותו רובוט מתוחכם. לפרויקט הזה יצאתי בעצם עם המון המון אינטואיציה. הייתה לי תחושת בטן שניתן לקחת התנהגות אינסטינקטיבית שקיימת בעצם אצל כל בעל חיים שנולד או בא לעולם הזה, ולנסות להבין מה גורם להתנהגות האינסטינקטיבית ולנסות להשליך אותה בעצם לתוך העולם הטכנולוגי במטרה למצוא פתרון מאוד מאוד פשוט לבעיות מאוד מורכבות. ותודה רבה למנחה שלי, שרית. תודה.